היי, הלאה. נשמע, איזה כיף להיות פה. מעולה, מעולה. זה היה מוצאת אצל גלי ניפרבסקי. שהיא הבעלים של האקדמיה הבינלאומית לזירת פריסים. גלי מביאה לנו את הבשורה מלונדון, מהעיר הענקית שהיא חיה, אופנה, פשן. כל הנושא, כל התחום של הריסים זה דבר חם מאוד באירופה. כן. זה הדבר, זה הדבר שכולם רוצות ללמוד אותו, כולם רוצות לעשות אותו. וגלי מביאה לנו את הבשורה פה לארץ, והיא מלמדת אצלה, והיא תכף לספר לכם את כל, את כל הניסיון שלה בתחום. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם כאן, אז תשכחו להירשם, סאבסקרייב, להירשם לערוץ, מה שרשום באדום. אני מתעסקת בתחום הריסים כבר 6 שנים, למדתי פה בארץ, ואחרי כמה שנים החלטתי להתמקצע. ואתן יודעות בנות שידע זה כוח, והחלטתי ככה ללכת עד הסוף, וב-2016 טסתי, אתן מקשיבות בנות? אתן מקשיבות? 6 פעמים ללונדון. וואו. כל 3 חודשים. אני גם אני הלכתי ללמוד, אם זה אומר 6 שנים בשנה בלונדון, וואי. למדתי ככה את התחום על בוריו, וכשראיתי שהתחום שם ענק ומרשים, והנשים שם מתייחסות למקצוע הזה, בנות זה מקצוע. להיות מעצבת ריסים זה מקצוע לכל דבר ועניין. אז אנחנו ממש ככה החלטתי לקחת את הבשורה, להביא אותה לארץ, לפתוח פה אקדמיה מקצועית, כשהמנטורית שלי היא חנה פוג'אטו מלונדון לאף פרופשיונל, שאני רוצה לספר לכם בנות, אם לא שמעתם עדיין על החברה הזו, זו חברה אנגלית שזכתה בפרס מוצר השנה לפני כ4 חודשים. מאוד מסקרן אותי כמה דברים. כן. אם אני עכשיו רוצה ללמוד את הזירת ריסים בתור מקצוע, מה אני צריכה? אני צריכה הכשרה קודמת, אני צריכה ניסיון קודם, איך זה עובד? תראי, אני רוצה לקחת איזה טיפה לסיפור האישי שלי. מעולה. אני אספר לכם קצת על עצמי. אני בת 22, 52. אני בנקאית לשעבר, עבדתי 15 שנים בבנק. תמיד אבל היה לי את תמיד את הנטייה לתחומי היופי, תחומי האמנות. מגיל צעיר התעסקתי בזה, והחלטתי, בוא נגיד שהתחלתי עם תחומי היופי כהכנסה צדדית, משהו קטן, חשבתי ככה שזה יעזור לי, התגרשתי, כמו רבות מאיתנו, אין מה לעשות, והחלטתי לקחת את הנושא צעד אחד קדימה ולקחת ככה הכנסה נוספת, ומסתבר שההכנסה הנוספת והתחום שלקחתי על עצמי, שזה ציפורניים גם, השתלטתי על החיים, ובכל כל נושא האמנות השתלטתי על החיים עד כדי כך שהחלטתי לפרוש מהבנק ולהתמקצע ולהתמקד רק בתחומי היופי. אז מפה זה התחיל. בוא נגיד שאם יש לך את האהבה למקצוע, לתחומי היופי, אם את רוצה לעשות הסבה מקצועית, אם את חושבת שיש לך ידיים טובות, וחוץ מזה לגעת פה בטרנד ענק, אני אתקן את עצמי. אני גם אמרתי לדנה, טרנד זה משהו שחולף, הריסים זה פה להישאר בגדול. פה באקדמיה באמת אני מלמדת את כל התחומים, כשכל דבר נלמד, כמובן בהתאם יש את הקורס הראשוני הבסיסי, וכשאנחנו מתמקצעות, יש לנו פרקטיקה, אנחנו יכולות לעבור הלאה. ואז בעצם אנחנו הופכות להיות מקצועיות. את אומרת, קורס יש לי בראש, עכשיו אני אתחיל לקחת קורס, ועד שאני אלמד, ועד שאני אעשה פרקטיקה, זה נשמע כמו תהליך ארוך ומהגיע. את יכולה לספר לי פחות או יותר איך זה עובד, כמה זמן זה לוקח, כמה מפגשים, מה צריך כדי לקבל תעודה ממש מקצועית, בינלאומית. קודם כל אני רוצה להרגיע, סבירת הרגעה, הקורס נמשך 2 יומים. אז נכון, הרבה שאלות את עצמן, מה, אחרי 2 יומים אני ידע לעשות ריסים? אז בנות, מה שחשוב זה אתן יוצאות מכאן עם הכישורים המתאימים, עם הידע המקצועי ועם הידע המדויק, איך אנחנו אמורות לעשות בצורה הכי מקצועית שיש, שזירת ריסים נכונה. כל הנושא של אחר כך, איך אנחנו מתקדמות, זה פרקטיקה, פרקטיקה, פרקטיקה. עוד ועוד ועוד. ולא להתייאש, אנחנו צריכות לעבוד ולהתאמן ולהתאמן ולהתאמן. זה הסוד, מאוד מאוד חשוב שתדעו. ליווי לאחר הקורס
הוא מאוד מאוד חשוב. אני מלווה את הבנות, אם יש שאלות, אם הן נתקלות בבעיות. אני חושבת שאחד הדברים החשובים שיש למי לפנות. יש תמיד את הקטע של החשש, מה קורה אם עכשיו אני שוזרת את הריסים, לכמה זה, מה זה מחזיק, בוא נתחיל מזה. כן. אני עכשיו עושה. אחר כך מה קורה אם פתאום הם נופלים לי לא באופן שווה. מה עושים עם הדבר הזה, אם זה קורה בכלל דברים כאלה, אם זה לא גורם לי נשירה טבעית של הריסים שלי, בואי תרגיעו אותי קצת, אני חרדתית פה. כן, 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 הרבה, קודם כל זה מאוד מקובל שאתן חרדות, כי אנחנו מתעסקות פה בעיניים, ועיניים זה דבר מאוד רגיש. תראו, אני אספר לכם מה אני עושה, מה אני אומרת. כשמתקשרות אליי בנות ושאלות אותי, תגידי, זה פוגע בריסים? אז אני אומרת, כן, כשאתן עושות את זה במקום לא מקצועי. את צריך לעשות את זה קודם כל במקום מקצועי. Mm-hmm. כשאת בוחרת במקום מקצועי ועושים את העבודה כמו שצריך, אין שום נזק לריסים הטבעיים. Okay. עכשיו לכמה זמן זה מחזיק. לצערנו הרב, לא לנצח. הריסים הם שערה לכל דבר, יש להם מחזור צמיחה והם נושרים. אז יש נשירה טבעית. כדי להיראות תמיד במיטבנו, אנחנו חייבות לעשות טיפול מילוי כל 3 שבועות. בתור מאפרת, אני יודעת שמאסקרה זה אחד המוצרים הדומיננטיים באיפור. מה קורה עם הריסים? צריך מאסקרה? זה בכלל הם מתאימים למאסקרה? למה מאסקרה כשאתם עושות שזירת ריסים? למה? כי את עושה כבר שזירת ריסים. אחד הדברים ששזירת הריסים נותנת לנו זה לקום בבוקר ולהיות מאופרות, להרגיש מאופרות, ובעצם אנחנו לא צריכות לשים שום מאסקרה על העיניים. בואו ישאלו אתכם, את הולכת לאירוע? את בדרך לאירוע? וואי, תפר פעמם הבוקר. ואני מתעסקת המון בסטיילינג בשזירת הריסים, שזה ההתאמה הנכונה לכל אחת ואחת. כשאנחנו מתאימים בצורה נכונה ללקוחה את השזירה שמתאימה לה למבנה העין שלה, אנחנו יכולות לתקן פגמים. אין מה לעשות, אנחנו לא מושלמות בנות. לפעמים האף שלנו קצת נופל, לפעמים אנחנו רוצות להסתיר קמטים קטנטנים, אז אנחנו עושות שזירת ריסים בעיצוב נכון. וסוד בנות, לא חייבות לעשות הרמת הכפיים כי ריסים מסתירים. עיצוב נכון. אז אני חושבת בעצם, אם אני רואה את זה נכון, האקדמיה הזאת מתאימה כמעט לכל אחת. זה מתאים לחיילות משוחררות שמחפשות קריירה ובמה להתמקצע. זה מתאים לאמהות שרק ילדו ורוצות להיות נכון. בבית, כי את יכולה אפילו לקבל בבית. זה מתאים אפילו לנשים שחושבות על שינוי קריירה, ובמקביל, כמו שאת עושית, במקביל לעבודה הרגילה שלהם, בעצם ללמוד עוד מקצוע, להתפתח בו, לצבור בו ניסיון וקליינטורה, ובעצם בהמשך לפתוח עסק חדש ועצמאי. גלי הראתה לי פה מקודם כל מיני תמונות שלפני ואחרי, ואני אשים לכם גם כאן בסרטון. זה פשוט מדהים, לפעמים נשים עם ריסים, עוד ריסים מאוד בהירות, בלונדיאן שלא רואים אותם, פתאום שמים ריסים טבעיות, וזה מקפיץ את כל המראה, זה פתאום פותח את העין. או נשים שעשו להם עבודה לא מוצלחת לפני זה, ופתאום יש תיקונים, ואת רואה איך העין באמת צריכה להיראות, וזה פשוט משנה את התחושה, את הביטחון לאישה. אני אספר לכם סוד בנות. נולדתי עם ריסים צרצרים. ובכלל, כל הקטע של הריסים אצלי באמת התחיל מאישיו של רצון שיהיו לי. כל סוגי המאסקרות היו אצלי במגירה. אבל כשאת, אין מה לעשות, זה מה שנתן לנו הטבע. יש לנו פה את האופציה ואת האפשרות ממש לשדרג את עצמנו. ובנות, אני מזהירה אתכם, באמת מתמכרות לזה, מתמכרים ממש, אתם תתמכרו. אני רוצה לספר על הוויז'ן שלי. תראו, כשאני התחלתי בלימודים שלי בלונדון, זה התחיל באמת בקטן. ולאט לאט כשראיתי איך העולם שם כל כך גדול, ויש שם כנסים בנושא, ויש שם תחרויות. אני הראיתי לדנה תחרויות שהן באמת ברמה מטורפת. נשים לכם בלינק פה למטה שתוכלו גם... כן, תוכלו גם אתן לצפות. והוויז'ן שלי זה שיהיו פה בנות מקצועיות שידעו את העבודה שלהן ויעשו ריסים מהממים לכל מי שתרצה, ובסופו של דבר זה רק ילך ויתפתח. בנות, זה ילך ויתפתח, והחלום שלי שתהיה לנו פה רשת פריסה ענקית של מעצבות ריסים תותחיות, שיהיה להן כיף, והן ידעו שהן בידיים טובות,
ושהן יוצאות משם משודרגות ומהממות. גלי, אני כבר רואה את הסרטון המשך שלנו עם הרשת חנויות. אני חוללת על זה, אני חוללת על הרצית. הלוואי, הלוואי, כן, כן. אני בטוחה שיביא אותך לשם. ממש, כן, ממש. מעולה. אז שמחתי מאוד להגיע לכאן ולראות ולהתלוות ליום המדהים הזה ולראות את העבודה המדהימה שאת עושה כאן ואת היופי הזה שנבנה באווירה ביתית, נעימה, חמה, כיתות מאוד קטנות, אינטימיות, אישיות, כל אחת מקבלת פה יחס אישי. אם תרצו פרטים נוספים, איך להתקשר, ליצור קשר עם גלי, אני אשים לכם פה בתיבת מידע למטה את כל הפרטים של גלי. מחכה לכאן! אז תודה לכן שהצטרפתם אלינו, נתראה בסרטון הבא, ביי!